שלום לכם וערב טוב, אנחנו תא הכתבים והמוסף היומי של יום ראשון. מיד יהיו כאן חברת הכנסת לשעבר שולי מועלם, ששכלה את בעלה סגן אלוף משה מועלם זיכרונו לברכה, שנפל באסון המסוקים. יהיה גם חבר הכנסת מיכאל ביטון, ששכל את אחיו. גם נועה שפיגל, הכתבת הפרלמנטרית של עיתון הארץ. וגם ניתן לכם טעימה מהנאום של המדינה, הפרויקט של ערוץ כנסת לרגל יום העצמאות. אנחנו מתחילים עם סוגיית טקסי יום הזיכרון, מחאת המשפחות השכולות. שלום ליאיר קראוס, כתב וויינט וידיעות אחרונות. שלום, ערב טוב. תראה, דיברנו לפני כמה ימים ככה בעיצומה של מחאת המשפחות השכולות, לא כולן כמובן, אלה שרצו להביע מחאה השמיעו את קולן, וזה באמת גורר ביטולים של שרים, סגני שרים, שיש ביקורת כלפיהם שיבואו לטקסי יום הזיכרון. מה אתה יכול להתקן כרגע בשעה הזו, יאיר? כן, אפשר לומר, יובל, שהאירוע ביממה האחרונה אפשר, מסוף השבוע, מדבר, מתמקד בעיקר בשרים החרדים. אחרי שבשנים קודמות, כבר שנים רבות שמגיעים לבתי העלמין, משתתפים בטקסים, גם מייצגים את הממשלה וגם מדברים בזיכרון החיילים, חללי צה"ל, חללי מערכות ישראל החרדים, כעת הם נדרשים שלא להגיע ולא לפקוד בתי העלמין הצבאיים. שר הבינוי והשיכון גולדקנופ מודיע שהוא לא יגיע לקריית גת. סגן השר טסלר, גם הוא מיהדות התורה, מודיע כי בעקבות המחאות והפרובוקציות הצפויות, הוא גם צפוי להדיר רגליו מבית העלמין הצבאי בבאר טוביה. גם שרת ההסברה דיסטל בנס ציונה מודיעה שהיא לא תגיע. אנחנו רואים בעיקר בשלב הזה יותר ויותר שרים ופוליטיקאים בימין שמבינים שמצפה להם אירועים, מצפים להם אירועים מאוד מאוד לנחמדים כלפי משפחות שכולות מהשמאל, שצפויות לפוצץ או להפריע לניהול של טקסי הזיכרון הממלכתיים ביום הזיכרון. כן, הזכרת באמת שמות של פוליטיקאים, שרים מהממשלה שביטלו השתתפות, אבל מיטב ככה הבנתי, יאיר, גולת הכותרת זה השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר, שאמור להגיע לבית העלמין בבאר שבע. הוא כרגע לא מתכוון לבטל. שמעתי אפילו את רעייתו באחד ערוצי התקשורת אומרת שהוא בא לשם כי הוא שר בממשלה, וזה הכי ממלכתי שהוא יהיה נוכח בטקס כזה. כן, אם תשאל אותי אולי מה יהיה בעצם המוקד המעניין ביותר או הנפיץ ביותר באירועי יום הזיכרון בבוקר, בעת הצפירה, זה הטקס הממלכתי בעיר באר שבע, שם השר איתמר בן גביר צפוי לייצג את הממשלה וגם לנאום. אפשר לראות שעברתי על הרשימה, פורסמה בסוף השבוע הרשימה של המיקומים שבהם משובצים השרים ונציגי הממשלה והכנסת. ניתן לראות שיש איזשהו יד מכוונת במיקומים, זאת אומרת, אני לא מתפלאתי לראות בקריית שמונה נציג מפלגת הליכוד, ובעיר אחרת אולי נציג מפלגה אחרת. ניסו להתאים כך את הערים פחות או יותר לפי אופי המצביעים, בניסיון אולי למנוע את הפרובוקציות, את המחאות הצפויות. איתמר בן גביר בבאר שבע, שם צפויות בהחלט אירוע מורכב מאוד רגשית, משפחות שכולות מצד אחד שדורשות את אי הגעתו בגלל הרקע שלו, מצד שני יש משפחות שכולות גם שמצפות להגעתו ומפרידות בין מי שהוא לבין הממשלה שהוא מייצג והמדינה שהוא מייצג. כן, יאיר, ראינו בכנסת יוזמה של חברי כנסת מימין ומשמאל להגיע בזוגות לטקסי יום הזיכרון, במטרה קצת לרכך את הביקורת ולמנוע איזושהי ביקורת פוליטית חד צדדית כלפי אחד הצדדים. וגם פורסמה, אפילו ראיתי הודעה משותפת של חבר הכנסת מיכאל ביטון מהמחנה הממלכתי וחבר הכנסת משה סולומון מהציונות הדתית, שניים יגיעו יחד לבית העלמין בירוחם. כן. אנחנו יודעים שקיימים עוד מיזמים כאלה של פוליטיקאים במה שנקרא בזוגות. כן, אבל תרשה לי, אתה יודע, אני עושה משהו שלא לא מקובל ומפנה את השאלה אליך, אולי אתה תוכל לנסות אולי להסביר. אנחנו רואים את המיזם הזה שנועד להיות מיזם מאחד, שאומר אנחנו לא נשלח לשום בית עלמין נציג מהשמאל בלי נציג מהימין ובלי נציג אחד עם השני, כדי לשמור באמת המרקם, כדי להראות שביום הזה אפשר לדבר ביחד. על הדיווחים שאני ראיתי, על פי המידע שאני ראיתי והשיבוצים הצפויים, ביש עתיד לא נהנו לקריאת האיחוד, לקריאת הפיוס הזאת, גם לא ביום הזיכרון. אני מזכיר לך שיר לפיד, למעט המכתב שהוא הוציא בהוראת או בהובלת יד בשם, הוא לא קרא
שבאופן אקטיבי לא להפריע ולא לפוצץ את טקסי הזיכרון והטקסים המלכתיים. להפך, כאשר שרת מירי רגב המעונה רצה למנוע שידור של מראש של פרובוקציות ושניסיונות להפר את הסדר, הוא מחה נגד החלטה ואמר שאם הטקס הזה, טקס הנשואות, יפוצץ בידי מפגינים, על המדינה להראות אותו ולא להעביר להצגה החלופית. אולי תנסה אתה להסביר מה האירוע הזה, למה חברי הכנסת מיש עתיד לא משתתפים באירוע הזה, לא משתתפים בשום ניסיון להגיע להתפייסות ולהידברות, לפחות ב-24 שעות הללו של יום הזיכרון. טוב, אני חושב, כן, יאיר, אני חושב ששמענו בישיבת הסיעה האחרונה את יאיר לפיד מדבר על כך שהממשלה גרמה לכזה קרע בעם, ששום זיקוקי דינור וטקסים ואתה יודע, ואירועים כאלה ואחרים לא יחפו בעצם על הקרע הזה, ולכן הם לא משתפים פעולה עם ההחלטה הזאת. יש גם ביקורת שלהם, לפי למיטב הבנתי, על כך שמירי רגב אומרת, רואה את הטקס הזה כטקס של הממשלה, לא של הכנסת, לא של הציבור, אלא הטקס של הממשלה. ולכן אני חושב, אני מנסה לראות בזה אולי כאיזושהי תשובה לשאלה שלך. יאיר, בוא נמשיך ונסיים אולי גם עם איגרת הרמטכ"ל, שהוא פרסם הבוקר, כמובן לקראת יום הזיכרון שיחול מחר בערב. כן, הרמטכ"ל מנסה להתאפס בקונצנזוס עדיין, להתאפס בשרידים אולי שנשארו מהיום הזה, כאשר הוא מנסה לבקש להפריד בין השכול, כאשר הוא מבהיר שבקרב הכדורים והפצצות והניסיונות של המרצחים, של המחבלים, של הלוחמים, של כל אותם עשרות אלפים, 23,000 שנהרגו בהגנה לביטחון המדינה, לבין אותם אלפים של נפגעי הטרור, משפחות השכול לא כדורים, ומי שרצח אותם לא הבדיל, האם יהודים או האם דרוזים או ערבים או כל אחד אחר, והאם הם מהימין או משמאל, וזה הוא מנסה סביב הקונצנזוס המאחד הזה. אבל יש גם עוד משהו, אבל משהו מאוד מעניין, מסמך של משרד הביטחון, אגף המשפחות והנצחה, אני מרזיק אותו בידי, עם הנחיות ליום הזיכרון 2023, כאשר המסמך הזה מאוד מעניין, כי הוא מניח, והוא מבין שהוא היה מחפה שנמשכים שלושה חודשים, נדמה שחצו את הקווים שטרם הכרנו, כותב, ויש פה חשד והוראות להפרות סדר שצפויות חלילה במהלך התקסים, כאשר הנחיות הכלליות מדברות על לנסות ולמנוע, לנסות ולעצור את ההפרעות האלה ב-54 הטקסים, כאשר האירוע החמור ביותר, כאשר יש הפרת סדר כוללת, ההנחיה היא להוציא את כל המשתתפים, את כל האלפים או המאות, כמה שלא יקחו חלק באותו טקס ממלכתי, להוציא אותם מהמקום ולהמשיך בטקס עם מספר מצומצם של אנשים. יאיר קראוס, ידיעות אחרונות וויינט, תודה רבה לך. להתראות. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים להמשיך עם הפוליטיקה. שלום לנועה שפיגל, הכתבת הפרלמנטרית של עיתון הארץ. ערב טוב, שבוע טוב, יובל. אז אנחנו נתחיל עם חאן אל-אחמר על ראש שמחתנו. מה שוב. בדיוק, כן, מה בדיוק קורה? סיפור שנמשך ונגרר מממשלה לממשלה לממשלה, וסוף לסיפור הזה אין. כן, אז בוא נזכיר רגע שלפני שאנחנו מזכירים שזה עובר מממשלה לממשלה לממשלה, שהראשון שבעצם מי שדרש את, במקור את הפינוי של היישוב חאן אל-אחמר, הייתה תנועת רגבים שמייסדיה נמצא מישהו היום, שר האוצר ושר במשרד הביטחון, והוא גם זה שהיום מבקש לעצור את הסוסים ולהגיד, רגע, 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 על מה אתם מדברים? בעצם מה שקרה זה שהמדינה הייתה אמורה היום להגיש את התשובה שלה בסיפור הזה, סמוטריץ' קרא לעצור מיידית, כרגע המדינה מבקשת עוד פעם דחייה מבית המשפט העליון בתשובה שהיא אמורה לתת. לדעתי, אני כבר הפסקתי לספור, לדעתי עברנו את הפעם התשיעית, וזהו. כשבעצם כל הסיפור הזה היה אמור כבר להיסגר, יש הצעות מכאן ומשם, יש איזו הצעה של פעיל חברתי יון מרש, שעובד איתם, לפנות אותם לאזור מצדה, לתת לחלקם תעודות זהות ישראליות, פעולות, הסיפור הזה פשוט לא נפתר, יש לחץ בינלאומי רב, ואנחנו רואים פה עוד פעם בעצם שני דברים. אחד, זה שהאספירציות של הממשלה בעצם נעצרות בזה שיש פה גם לחץ בינלאומי בנושא הזה, שהוא לחץ בינלאומי של שנים, ודברים שרואים משם לא רואים מכאן, כמו שסמוטריץ' לומד על בשרו בצורה הקשה ביותר. והדבר השני זה שאנחנו רואים את הניגודים בתוך הממשלה, עם כל כמה שמדובר בה, אתה יודע, קואליציה אחידה, ימין, ימין על מלא, אז גם בתוך הימין על מלא הזה יש מי שרואה תמונה טיפה יותר רחבה, ויש מי שזוכר שזה האלקטורט שהוא נבחר עליו, והוא חייב לעשות הכל כדי לממש את השאיפות שלו, את מה שהצהיר עליו, ולא תמיד זה בא בקלות. כן, אנחנו מבינים, נועה, שראש הממשלה צפוי לכנס הערב דיון בסוגיה הזאת, בגלל המחאה של סמוטריץ' ובן גביר.
נכון, בן גביר ישר תוך כמה דקות הצטרף לסמוטריץ' כמובן בקריאה הזאת לא לתת תשובה ולעצור את הכל, וצפוי הדיון, באמת היה אמור לדעתי להתחיל כבר דיון היום בערב על הנושא הזה, נראה מה יצא משם. כן, את יודעת סיפור מעניין אחר, הקבינט החברתי-כלכלי מתכנס היום, חשבנו שידונו על נושאים חברתיים וכלכליים, אבל מיד מהר מאוד הדיון הזה נגרר לעבודות הרכבת בשבת, כשבעצם שר האוצר סמוטריץ' אומר, ההשקעה בעבודות בשבת הן בטלות, ולכן אפשר להעביר את זה גם למעשה לאמצע השבוע. כן, שר האוצר סמוטריץ' ככה מצטרף לצד של החרדים בכל הנושא של הסיפור של על עבודות הרכבת בשבת, והוא בעצם אומר, רגע, הוא קצת, איך לומר בעדינות, תוקע אצבע בעין, אומר, רגע, אם אפשר לסגור את איילון בשביל ההפגנות, אז אפשר גם לסגור את איילון בשביל עבודות הרכבת, ולא לחלל שבת בשביל זה. תשמע, אני חושבת שזה כאילו בסופו של דבר כרגע הצהרות מאוד גדולות ויפות שתואמות את מה שהאלקטורט רוצה לשמוע, אבל בסוף אני חושבת ששר האוצר, הוא יבין שהוא קודם כל שר האוצר, וכשהוא יראה כמה העלויות של להשבית את איילון באמצע שבוע בשביל עבודות הרכבת, לעומת כמה זה להשבית בסוף שבוע, יכול להיות שצריך לשנות את דעתו, או כמו בממשלות קודמות מה שעשו, וזה פשוט לעשות את זה בשקט בשקט, בלי שאף אחד רואה בשבת, עד שאתה יודע, מישהו מעצבן מעלה צילום שזה לטוויטר או משהו, אבל, כן. אבל לפחות לנסות להצניע את זה כמה שיותר, ולהבין שאין ברירה אחרת, אני, כן, צריך אני לעבוד להגיד בשבת. לך, כן, אני חייב להגיד לך, לספר לך מעדות אישית שלי, כשראיתי בעצמי גם תחת ממשלות נתניהו, עבודות רכבת בשבת, גם כשסיפרו לנו סיפורים שלא עובדים בשבת. בוודאי. תראה, מה שחשוב זה מה שמראים כלפי חוץ. הבעיה היא שבעולם שלנו היום, שלכל אחד יש מצלמה בטלפון, הרבה יותר קשה להסתיר. וכל ציוץ יכול לשנות פה את הסיפור. בוא נסיים עם דיברנו באמת על הקבינט הכלכלי, חברתי, ושמענו את שר התקשורת, ביקורת של שר התקשורת שלמה קרי, אומר, אני מאוכזב שהנושאים החשובים לא על סדר היום, הוא בעצם רומז שכל השיח הזה על השבת ועל עבודות בשבת, בסוף יגרום נזק מצטבר לליכוד. שלמה קרי בעצמו היא שומר שבת, אני בטוח שהוא נגד עבודות בשבת, אבל הוא גם מבין את הפוטנציאל של הנזק הזה לממשלה, שהקרדיט שנותן הציבור הולך ואוזל. אני חושבת שהוא גם מבין את זה, ואני חושבת שהוא לא כל שמגיע באפלה, הוא כל מאוד, מאוד מכוון ומאוד ממוקד, שיש לו, אתה יודע, יש כוונה בכל הזה, והכוונה בכל הזה היא לא רק לגבי עבודות בשבת, אלא באופן כללי מה שהשר קרי מנסה להגיד, אנחנו לא מתעסקים בדברים שמעניינים פה את הציבור. עכשיו, מה בעצם הוא אומר? הוא אומר את מה שקיים במציאות, שהקהל, ממש הקהל שלהם, קהל האלקטורט שלהם, מתחיל, ורואים את זה בכל הסקרים, מתחיל להישבר לו מזה שהממשלה לא מתעסקת בדברים שבאמת מעניין את הציבור, שבאמת מרגישים את זה ביום-יום. הם במשך 3.5 חודשים מתעסקים באיך שלא תקרא לזה, הפיכה, רפורמה, whatever, אבל הם לא מתעסקים לא ביוקר המחיה, לא מרגישים שום שינוי לטובה, החיים של האזרחים עצמם פה לא השתפרו, הטרור לא משתפר וכו'. ואני חושבת שקרי הוא בעצם הציפור הראשונה שתביא אחריה את כל הלהקה, זה מאוד מכוון, וזה גם נוח לראש הממשלה, הרי קרי בעצם אומר את הקול שלו, רגע, בוא נחזור למה שנבחרנו עבורו, בואו נירגע קצת, להרגיע את כל הצדדים שמושכים לכל הכיוונים, וכשאני אומרת כל הצדדים, אני לא מתכוונת רק לסמוטריץ' ובן גביר, אני מתכוונת גם בתוך המפלגה שלו, גם בתוך הליכוד, להרגיע קצת את יריב לוין, ולהתחיל להתעסק במה שהוא, אתה יודע, טיפה יותר פונה לקהל כן. שלו, כי הוא מבין שהוא מאבד אותם לאט לאט במצבו לא טוב, ולכן אני חושב שזה מהלך די מתואם, ושאנחנו נשמע עוד בקרוב אמירות כאלה של, אתה יודע, דברים שהם יותר קונסנזוסיאליים, ולא כל מיני דברים, אתה יודע, אקוטיים כמו זה שבאמת, בוא נבטל את שיטת הסניוריטי, שבאמת מפריעה לכל אחד כרגע בחיינו, בחייו. אלא באמת דברים שהם יותר על הקרקע. בואי נסיים, נועה, עם שיחות הפשרה, קואליציה, אופוזיציה, תחת חסותו של נשיא המדינה. לשכת הנשיא מפרסמת ממש בדקות האחרונות הודעה על סיום סבב השיחות היום. השיחות יימשכו ביום חמישי. מה אנחנו יכולים להגיד כרגע?
תראה, הם באמת הוציאו הודעה, הם הוציאו הודעה שהם היום קימו דיון בענייני חוק יסוד החקיקה. חוק יסוד החקיקה בעצם, רק ניתן את הרקע ממש בקצרה, זה החוק שבעצם לאורך כל הדרך העבירו ביקורת על, גם על לוין וגם על רוטמן, למה אתם לא מתעסקים בזה? הרי חוק יסוד החקיקה קובע בין היתר מה זה חוק יסוד, מה ההגבלות שלו, למה מתייחסים עליו בנפרד וזה. לאורך כל הדרך, רוטמן לדוגמה אמר, שהוא לא רוצה להתעסק בחוק יסוד החקיקה, כדי שלא יבוא בגץ אחרי זה ויפסול את מה שהם עושים. אבל הבסיס הוא נכון. חוק יסוד החקיקה אמור להגדיר את ההבדל, לדוגמה, בין חוקים רגילים לחוקי יסוד, וזה כיוון טוב. אבל, עם זאת, צריך לזכור שעם כל האופטימיות שיוצאת מבית הנשיא, גם בקואליציה וגם באופוזיציה, עדיין רף הציפיות מהשיחות האלה, נאמר זאת בעדינות, לא גבוה יותר מדי. כן, נועה שפיגל, הכתבת הפרלמנטרית של הארץ. תודה רבה לך, להתראות. תודה, ושבוע שקט. קל עד כמה שניתן. שקט, שקט זה טוב. כן, תודה, נועה, להתראות. זהו, עד כאן תא הכתבים. יישארו איתנו מיד המוסף היומי.